אז איזשהו מצא בעזה איזשהו מבנה שהוא נחשב מטרה, זה שאנחנו נוריד את המבנה, זה לא אומר שנעיף משם מהמחבלים, זה לא אומר שזה ישנה משהו במהלך הלחימה. זה אומר שיש לנו את האמצעי להוריד את המבנה. אותו דבר פה. אנחנו בונים איזשהו בנק מטרות, אם זה אפשרי, מוצאים חלבונים פתולוגיים בגידול, שנגדם יש תרופות. ההנחה היא שאם ניתן את התרופה נגד החלבון, זה ישנה לנו משהו במהלך של המחלה. אז יש פה המון המון סימני שאלה וקטעים שהם לא ברורים, זה הרעיון של NGS. אז אנחנו לא עושים את זה בדרך כלל בגיסט, עושים את זה בסרטן של הריאה, נדיר מאוד שעושים את זה בסרקומה, כי זה לא נותן שום דבר. מקורי מאוד מה שכתוב פה. זה ההסבר של הגיסט, של ה-NGS. זה התרגום של גוגל. לא, זה לא תרגום, זה המחשב של מסתזים. קיצור, שוב, בשיקופית הזאת יש את הפילוח של המוטציות. אז אם ה-CT נמצא פה, PDGFR, אדם נמצא פה, PRAF, זו מוטציה נוספת שמצאו אותה, שהיא גם כן יכולה לייצר גיסט במקרים רגילים. כאן, אני לא יכול לקרוא מה שכתוב. ופה יש את האלה שהם ה-Wild Type. בתוך ה-Wild Type יש עוד כל מיני מוטציות חדשות שמצאו אותן בתקופה האחרונה. הבדיקה הזאת שמפלחת את זה נעשית בארץ? או שרק בטבע? תכף נגיע גם לסוגיה הזאת. עכשיו, פה זה מראה לנו עוד דבירה, SDH ועוד מוטציות שמהם יכול להתפתח ליבק, גיסט. יש לה רשימה, אתם רואים שהנושא של ה-Y-Type פתאום נעלם. כי ברגע שמצאו את המוטציות השונות מקיפס, אז כבר יודעים שזה גידול שהוא, נגיד, מוטציה בבירף, שזה איזשהו חלבון שמשתתף הרבה מאוד במלנומה, משום מה הוא נמצא גם פה. אז אם יש גיסט שיש לו בירף, אפשר לתת טיפול נגד בירף ולנסות לטפל בגיסט. מה הבעיה של זה? זה ניסיוני לחלוטין. התרופות הן נמצאות בשביל מלנומה, הן לא רשומות, הן לא בסל בשביל גיסט. אפשר ללכת על הפיתוח הפרטי ולבקש, בגלל שיצא למישהו ב-NGS שלו, מוטציה כזאת. אז זה אומר שאולי יש כן מקום לעשות בדיקה של NGS. יש בארץ מספר חברות שמתעסקות בתחום הזה. הן לא נותנות את אותן, הבדיקות הן שונות בחבילות שאתם יכולים לקבל שם. אני מציע שאם יעלה למישהו רעיון שהוא רוצה דווקא לעשות את הבדיקה באיזשהו שלב, הוא עובר ביופסיה, שולחים את זה למעבדה ורואים מה יוצא. אז אם יש מישהו שיש לו תוכנית כזאת, אני מציע שהוא יתייעץ לפני שהוא הולך ומשקיע. זה רק לבעלי וויינטיין? זה יכול להיות בכלל. בשלב הראשוני? לא בשלב הראשוני. אם בשלב הראשוני יש וויינטיין, יש טעם. לא, אם אתה מהגוש הראשי הזה גם שאמורים להוציא אותו, ממנו לקחת את הדגימה ולעשות את זה ולראות את העתיד. זה רלוונטי. אם בשלב הראשון אתה מקבל תשובה שזה וייד טייפ, אז יש טעם לבדוק מה יש בתוך הווייד טייפ. כי יש מוטציות, זה לא וייד טייפ. אבל יכול להיות שהגידול יוצר בשלבים של ההתקדמות של המחלה מוטציות חדשות, שעושות לו את העמידות. אז הוא לא חייב להיות, הוא יהיה עמיד לגליבק, אבל הוא מייצר איזושהי מוטציה מהרשימה הזאת, אולי כדאי לנו לדעת את זה. אז יכול להיות שיש טעם לעשות את הבדיקה. הבדיקה היא לא סטנדרט, הבדיקה היא לא בשר. לבדיקה אין איזשהו רפרנס מיוחד שאני יכול לבוא ולהגיד חייבים לעשות לכולם. אבל תיקחו את זה בתור רעיון אפשרי עתידי בשביל למצוא מוטציות נדירות שיושבות או בתוך מה שנקרא ה-Wild Type או מוטציות שמתפתחות ברגע שמושגת עמידות. זאת הנקודה. אז שוב,
זה כלי לנסות למצוא חלבונים פתולוגיים שמתפתחים, שנוצרים בגידול, שנגדם יש תרופות, שאולי ישנו. אז יש פה הרבה אוליים, זה לא, ויש לפעמים הרבה מאוד אכזבות בקטע הזה, זה לא זול. צריך להתייעץ לפני שרצים. הנחה שעברת ניתוח והסירו את הגידול, ואתה הבחנת כוואייטה ואתה מקבל גליבר. האם אין טעם לחכות לחליל החזרה? אין טעם לחכות. יש טעם לחכות לחזרה של המחלה בשביל לעשות את הבדיקה. זו השאלה. אתה גם יכול לעשות את הבדיקה עכשיו בשביל לראות אם יש שם איזשהו ביר רף נסתר או... אפשר גם בבדיקה דם? בדיקה דם אפשר תיאורטית, אבל הדיוק של זה הוא פחות טוב. אני רוצה לעשות את זה בביופסיה. יש מחלות שאפשר לעשות את זה בבדיקה דם כמו סרטן של הריאה. יש יותר ניסיון. פה זה אין הרבה ניסיון, והבדיקות דם הן ממש ממש חדשות ביותר. בארץ אין מישהו עושה. בארץ יש חברות שמשמשות כברוקרים. יש את זה בבוסטון. אין את זה בשום מקום. אם אתה רוצה לעשות ריצוף של ה-DNA. ריצוף, כן, כמו ה-DNA. אז יש חברות שעושות לך ריצוף גדול, שנותן לך 300 ומשהו גנים, שמתוכם 95% לא קורה לנו כלום ולא שווה. יש חברה שהולכת רק על הגנים שלאדם יש טיפולים. דבר? לא, לא משנה איזה חברות כרגע, אנחנו לא עושים את מה זו השנים של החברות, אבל... לא, פשוט לדעת. אז שוב הייתי לתבור בבית חולים, ואנחנו נשאר על הנושא. אבל אני לא רוצה לקדם עניינים שחרפות. אוקיי, מה זה אומר? לתת לנו כל מיני רעיונות לאיזה תרופות כן אפשר לכוון את הטיפול. למשל, אם יש איזשהו חסר בחלבון שנקרא SDH, אפשר לא לעשות כלום, אפשר לתת סוטנט ורגורפנים, או להיכנס לרצף הזה, המחקרי שהראיתי לכם לפני כמה שקופיות. אז בסך הכל, יש עתיד לתחום, זה שלא עזר טיפה אחת, יש אחרת, ויש אחרת, ויהיו, ויהיו, ויהיו. כן? אז יש לדברים האלו. היום אנחנו פה, בסוף הרחוב יש עדיין מלא מלא פנסים שהם יכולים לתת לנו פתרונות. תודה. כשהגידול המקורי הוא מתחת לשלושה, אפילו מתחת לשני סנטימטרים, וכשאין בכלל טיפול, מה הפרוגנוזה ומה המעקב שצריך לעשות? תראי, המעקב צריך להיות מיה, סיטי, אופן, בהתחלה קצת יותר, ואחר פעם בבת השנה, ואחר כך לעיתים יותר רחוקות. מה הסיכוי שגידול קטן ומתון מבחינה ביולוגית, שנגיד יושב בקיבה, תחזור, בוא נגיד 3%, 4%, זה הסיכוי. מה זה אומר 3%? 100 אנשים עם אותו גידול, אותם תנאים, לשלושה זה חוזר, 97 מתוכם יקבלו גליבק סתם, כי הם לא יצטרכו. זה מה שזה אומר. חוזר, מטפלים בזה. חוזר בצורה מסוימת, אפשר לנתח את זה, אפשר לתת גליבר את זה, תלוי באיזה צורה. בסך הכל, הפרוגנוזה של הגידולים היא מאוד טובה. אחרי שהורידו אותו. נכון, אחרי שהורידו אותו, אם לא מורידים את הגידול, אז אנחנו פחות מוכרים. סתם, תודה. כן, בסוף. דיברת קודם על גיסט שהתפרץ לחלל הבטן, ושזה עלול ליצור... המשך. פיזור, כן. כן, עכשיו, אם זה היה גיסט בקיבה, וגם הוא התפרץ בקיבה, וגרם לדימום סיבי, האם גם שם יש סיכוי לחזרה? ושאלה... האם זה בואי, פרה. האם יש סיכוי לחזרה? גיסט שמדמם לתוך הקיבה, מערכת העיכול מטפלת בתאים האלו, כמו שהיא מטפלת בסטייק ובעוף. מעכלת אותם. התאים האלה לא נשתלים במערכת העיכול,
וגורמים פיזור לאורך מערכת העיכול. כן, יש דימום, ואדם יוצא החוצה בתור מלנה. נכון, וככה מגלים את זה. זה לא מגדיל את הסכנה של הפיזור, חוץ מהפיזור שיכול להיות בגלל האופי של הגידול עצמו. זה לא הדימום הזה. הדימום שאני התכוונתי שעושה את הסכנה זה לתוך חלל הבטן. שהוא זורע תאים בחלל הבטן, שהגוף לא יכול לעכל אותם כמו סטייק. זה הרעיון. עכשיו, בהמשך לזה, גם האונקולוג שלי וגם הרופא ריאות שלי לא מוצאים את התשובה, למה בצילומים יש בריאות המון, אבל המון קישוריות? האם יש קשר לגיסט או אין קשר, שניהם לא יודעים לענות. הם פשוט אומרים, אנחנו לא יודעים. גיסט יכול להתפזר לריאות. וזה שיש המון קישוריות בריאות, צריכים לדגום אותם. ביופסיה. ביופסיה. או אפילו ניתוח בשביל להוציא 2-3 קישוריות ולדעת מה זה. יש הרבה מחלות ריאה שעושות את הקישוריות האלו, את הג'ולים הקטנים, והן לא גרורות של סרטן. יש סרטן, או היה סרטן במקום אחד, ויש מחלת ריאה שהיא נורא מטעה, מבלבלת, אבל זה לא סרטן, זה משהו אחר. אז אם יש מצב כזה, ללכת ולעשות ביופסיה מג'ולה, או להוציא 2-3 ג'ולות בניתוח קטן, תורקוסקופי, כמו לפרוסקופי. נזק מינימלי, אבל לפחות שנדע מה זה. תודה. כן. התפרצויות שרירים, ממש חייבים חזקות בעוצמה מרבית ובתכופות. זה קשור לתופעות הלוואי של הסביבה? כן, כן. זה קשור לתופעות הלוואי, כן. יכול להיות. כל אחת מהתרופות האלה. טוב, מה יש לנו לעשות נגד הדבר הזה? יש תרופות נגד מלאריה, שמכילות, שמבוססות על תכנין. התכנין הזה מוריד התקרציות שרירים, תכשירי מגנזיום, נתחיל עם זה בחנות טבע. יש גם עם קנאביס. תסדר את העניינים. האם יש בדיקה שיכולה לדעת בוודאות כמעט מוחלטת על חוסר השפעה של הגליבק על הגיסט במצבים מסוימים, כמו בווייטיים? חוסר השפעה, לא, אין בדיקה כזאת. כמו שיש לנו בחיידקים, באנטיביוטיקה, אנחנו זורעים את החיידקים, שותים אנטיביוטיקה, או שהם מגיבים או שהם לא מגיבים. זה עוד לא הגענו באונקולוגיה. אז יש כל מיני הסתברויות, אבל אין לנו משהו... אז השאלה השנייה, זאת אומרת, יש סיכוי שזה בכל זאת ישפיע לטובה. מה ההסתברות בווייל טייפ ביחס לכאלה שהם לא ווייל טייפ, או מה הסיכויים שבווייל טייפ מגזים בקיר הזה? יש סיכוי מסוים. אבל במצבים של ווילד טייפ כדאי לבדוק את הפאנל של הדברים שמסתברים שם. זה המסר מהכנס הזה.